אז שלום שוב לכולם. אני שמחה לפתוח את הפאנל. זה לא משבר של סביבה, זה משבר של בני אדם. בואו נעסוק באיך משבר האקלים יפגע בנו בכל תחומי החיים, ואני רוצה להזמין את פאנל המומחיות שלנו. את דוקטור תמר ברמן, טוקסולוגית ראשית לבריאות וסביבה ממשרד הבריאות, את פרופסור יעל משאל מהפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה באוניברסיטה העברית, את דוקטור שירה אפרון, ראש תוכנית המחקר ב-Israel Policy Forum וראש תוכנית אקלים וביטחון ב-INSS, כן, כן, תצטרפו תוך כדי, את עורך דין ג'מילה הרדל וקים, מנהלת עמותת אזרחים למען הסביבה, שכבר שנים עוסקת באכיפה אזרחית נגד גופים מזהמים, ואת רחל עזריה, יו"ר ארגון הגג של התנועה הסביבתית חיים וסביבה, לשעבר חברת כנסת וסגנית ראש עיריית ירושלים. שלום לכולכן. אמרתי שאתם תתרגלו לפאנלים נשיים היום. אז אנחנו התכנסנו כאן לפאנל הפותח של היום, בגלל ההבנה שאני מקווה שבשלב הזה כבר לא מפתיעה אתכם, שמשבר האקלים הוא לא משבר סביבתי, הוא לפחות לא רק. האום, ארגון הבריאות העולמי, הבנקים הגדולים, כולם מזהירים אותנו מסכנה קשה, סף תאום במילותיו של מזכ"ל האום, וזאת לא תאום של דובי קוטב, זאת תאום של בני אדם, והיא לא בעתיד הרחוק, אלא בעשורים הקרובים, בימי חיינו. הם מזהירים אותנו, כמו שנשמע בפאנל, שאנחנו לא נצליח לגדל מזון כמו שהתרגלנו, כי עונות השנה משתנות, שתהיה עלייה במחלות ובמגפות עקב ההתחממות, שהכלכלה העולמית תספוג פגיעה אנושה, שהחלשים ביותר ייפגעו, שנשים יסבלו יותר מגברים. לצערנו, בישראל עדיין אוהבים לחשוב שמשבר האקלים לא קשור אלינו, מדינה קטנה עם בעיות גדולות אחרות. אבל לא רק כמו ששמענו פה שאנחנו פולטים ומזהמים כמו מדינה בינונית, אנחנו הצפרדעים בסיר שמתחמם הכי מהר. ורק בחודש שעבר פרסמנו את התחזית הרשמית של השירות המטאורולוגי, לפי הטמפרטורה הממוצעת בישראל תעלה בעוד כמעלה וחצי עד 2050. כלומר, אנחנו מדברים על עלייה של 3 מעלות ב-100 שנים בלבד. החורף בישראל הוא לא רק התקצר, הוא כבר התקצר, וגובה פני הים כבר עולה. כל אלה נזקים שאי אפשר להתגבר עליהם עם ככה הגברה של הטמפרטורה במזגן. אז בפאנל הזה אנחנו נעשה 2 סבבים. בסבב הראשון אני אפנה לכל אחת מהמומחיות שלנו ונשמע על הנזקים הקשים שמשבר האקלים יגרום לנו בתחום שלה, ובסבב השני נדבר על הפתרונות. אז נתחיל איתך דוקטור ברמן, עם בריאות, איך לא. ארגון הבריאות העולמי מתאר את שינויי האקלים כאיום הכי גדול העומד בפני האנושות, וקורא למקבלי החלטות לפעול בדחיפות. ספרי לנו, מה היו ההשלכות הבריאותיות הקשות פה עלינו? שינויי אקלים באמת יוצרים סכנות לבריאות של כולנו, אבל במיוחד לאוכלוסיות רגישות, וזה הוזכר כבר היום, לאנשים קשישים. אנחנו יודעים שגלי חום קיצוניים גורמים לעלייה באשפוזים, בתמותה, ואנחנו רואים את זה כבר. יש כבר עלייה בתמותה מוקדמת בשל חום קיצוני. נשים הרות, אנחנו יודעים, יש מחקרים בעולם, יש מחקרים בישראל שמראים השפעה של עלייה בטמפרטורה על התפתחות העובר. תינוקות שנולדים לנשים שהן חשופות לחום גבוה, יש יותר סיכון שהם יהיו בעלי משקל נמוך וגם ללידה מוקדמת. ואלו דברים שיכולים להשפיע על הבריאות של הילד לאורך כל החיים. יש גם השפעות על אנשים שמתמודדים עם בעיות בהקשר של בריאות הנפש, ואנחנו בדרך כלל מדברים על בריאות כבריאות פיזית, אבל צריך גם לחשוב על בריאות הנפש, שזה גם פן חשוב. ובתקופות של חום קיצוני יש עלייה בניסיונות אובדניות, יש יותר אשפוזים פסיכיאטריים, וגם כמובן אנשים עם מחלות נשימתיות. אם אנחנו נראה יותר שריפות, זה יותר זיהום אוויר, חומר חלקיקי, שישפיע בעיקר על אנשים עם מחלות נשימתיות, כגון אסמה. אבל כמו שאמרתי, אז דיברתי עכשיו על האוכלוסיות הרגישות, אבל אני רוצה גם לתת כמה דוגמאות של השפעות שיהיו על כולנו. אז דבר ראשון זה עלייה בסיכון של התפרצות של מחלות זואונוטיות, מה שנקרא vector-borne diseases, מחלות כמו זיקה, מחלות כמו קדחת הנילוס המערבית,
אלה מחלות שמושפעים על, על ידי וקטורים, כמו יתושים, והשינוי האקלים משפיעים על הפיזור של אותם וקטורים. ואם חשבנו שמונחים כמו מדינות אדומות, מונחים כמו בידוד ביתי מאחורינו, הם יכולים לחזור אל החיים שלנו במקרה של התפרצות כזאת. מפחד. כן. הדוגמה האחרונה שאני רוצה לתת זה הנושא של מחסור תזונתי. אנחנו כבר מאוד תלויים היום במים מותפלים כמקור מי שתייה. וצריך לזכור שמים מותפלים אין בהם לא מגנזיום, אין בהם יוד, אין בהם פלוריד, ואם יהיו לנו עוד שנות בצורת ויובש, ואנחנו נהיה יותר ויותר תלויים במים מותפלים כמקור מי שתייה, זה יהפוך את כולה, את התזונה שלנו לענייה. ואני אתן דוגמה, מחסור במגנזיום בתזונה מעלה את הסיכון לתחלואה לבבית. זאת אומרת, אלה דברים שיכולים להשפיע על, על, על הבריאות של כולנו. וואו, ואת מקשרת אותנו ישירות לדברים של פרופסור מישל, הוא גם מדבר על זה שמשבר האקלים מאיים על אחוזים משמעותיים מהספקת המזון העולמית. תארי לנו איך זה יפגע לנו פה בישראל בצלחת. אוקיי, תודה. באמת הרמה להנחתה. אז אם מדברים על חקלאות, זה חד משמעית נוצר לידי אדם, בשביל האדם, בשביל להאכיל את העולם בעצם. וכן, מדברים על שינוי אקלים, אז דווקא אני רוצה לשים דגש על השינוי, האקלים דיברו פה רבות, אז באמת מה שגרם למשבר בעיקר זה היציאה מהשיווי משקל הזה, כלומר מה אחרת. אז לדוגמה, אם מדברים, אז חקלאות כמובן מים ברור ומגנזיום חשוב, בא מהפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית, אין ספק. אז אם מדברים על מים, אז יכול להיות, נכון להיום יש פחיתה בכמות המשקעים, אבל גם לו הייתה אותה כמות משקעים, אנחנו מדברים בעיקר על אירועי קיצון. אז אני רוצה לחדד את ההשפעה של אירועי קיצון לחקלאות. ברור שבחקלאות בעל, רוב הגידולי שדה, חיטה וכן הלאה, שאנחנו עם גידולים רחבים והמיין קראפס, מתבססים בעיקר על גשמים, והם צריכים גשמים לא רק את הכמות, אלא את המועד, ואם המועד משתנה, או יש פתאום כמות מאוד מאוד גדולה, יש במקום עלייה ביבולים, יש פחיתה ביבולים, כלומר הרבה מים במכה אחת לא עוזר ליבולים בכלל. אז זה קצה אחד של הפארמינג, של החקלאות עצמה, ויש את העניין עד ההגעה אל הצלחת שלנו, מה שבעצם שאלת, אז הדרך היא ארוכה. אז חוץ ממשקעים, הטמפרטורות גם הוזכרו לפני כן, אנחנו מדברים על טמפרטורות קיצון, הרקפות יושבות פה, אמנם לא אוכלים אותן, אבל כולם יודעים שרקפות צריכות מכות קור ומלא גשם, ואם אין לנו את המכת קור הזה, אז יש פחיתה צויין לפני כן, נגיד במטעים, אז אנחנו צריכים מכות קור בשביל הפירות, יש פחיתה. כמה נושאים שפחות הוזכרו, זה עמידות, כמו שמכירים עמידות לבקטריות, אז גם במזיקים לחקלאות, הדברה הרגילה או קונבנציונלית שהייתה, אנחנו רואים המון המון עמידויות, גם של מיקרואורגניזם, גם של עשבים רעים, וצריך פה מחשבה חדשה, העמידויות נוצרות בעקיפין כתוצאה משוב, המילה שינוי היא קריטית באקלים. עוד נושא שלא הוזכר או הוזכר בעקיפין, סחף קרקע, החקלאות היא כיום בעיקר עדיין על הקרקע, יש גם מצעים אלטרנטיביים, אבל עדיין בעיקר על הקרקע, והאירועי קיצון האלה, האקסטרים, המכות גשם או טמפרטורות, גורמות לסחף של קרקעות, לפחיתה בחוזק של הקרקע, ואז יש מקום, פחות מקום לגדל, הקרקע מגיעה כמובן למקום אחר שהיא לא צריכה להיות פה, אז נושא אחד שלא הוזכר, ונושא נוסף שהוזכר והוא קריטי זה המגוון מינים בחזרה, אם אנחנו רוצים חקלאות חזרה, יש איזשהו בלנס, איזשהו שיווי משקל שיש בטבע ובחקלאות, וברגע שאנחנו יוצאים מאותו איזון, השינוי הזה, אז יש לנו פחיתה. תודה. תודה רבה. דוקטור אפרון, את עבדת על נושא האקלים עבור הפנטגון, חיל האוויר האמריקאי, ועכשיו את עושה את זה בישראל. ספרי לנו למה צבאות בכל העולם מתייחסים למשבר האקלים כסוגיה ביטחונית ראשונה במעלה, והאם אנחנו התעוררנו מאוחר מדי? שומעים אותי? זה בסדר. היי לי, שלום, כבוד גדול להיות פה עם כל כך הרבה חברים ואנשים מחויבים להתמודדות עם השינוי הזה. נכון, אני אולי אפתח באנקדוטה שהאזכור הראשון שאני מצאתי לנקסוס שבין שינוי האקלים וביטחון לאומי הוא מ-1969, עוזר של ניקסון, אומר שהמסת הקרחונים עלולה להשפיע על התנהלות המלחמה הקרה מול הסובייטים. ב-1974 עוזר אחר כותב נייר, אזהרה,
מקשר את שינויי האקלים להגירה המונית, ואיך זה ישפיע על היציבות הגלובלית. וזה לפני שהם יודעים מה שאנחנו יודעים היום, שבעשור האחרון 21.5 מיליון איש עזבו את בתיהם בעולם מסיבות אקלימיות, והתחזיות הן לעוד 500 מיליון מאגרי אקלים עד 2050. וואו. כן, אז התרחישים. עכשיו נעבור fast forward, באמת הדברים נכנסים משנות ה-2000 לכל הדירקטיבות, משחקי מלחמה, תוכניות מבצעיות ולמה. אנשי ביטחון הם לא מחבקי עצים. לא שיש לי בעיה, מחבקת עצים בעצמי, אבל באמת מתוך ההבנה ששינויי האקלים משפיעים על העבודה הבסיסית שלהם, שהיא ביטחון. למה? אנחנו לא מתייחסים לשינויי האקלים כגורם שבהכרח גורם למלחמות וסכסוכים, אבל ידועים בתור מכפילי איום. כל בעיה שקיימת, יש המון בעיות, הם יחריפו, ולאו דווקא בצורה לינארית. ואיך זה מתרגם בפועל? יצירת תנאים נוחים במיוחד לצמיחתם ופריחתם של ארגוני טרור, התדרדרות יציבות של משטרים, הגירה, הזכרתי, פליטות, ואלו לא סתם סיסמאות, יש את הדוגמה השחוקה, היעילה, של אחד הטריגרים למלחמת האזרחים בסוריה, שהייתה בצורת שיוצאת מגדר הרגיל, וגם דוגמאות אחרות בסדר גודל, באזור הסהל, באפריקה, מאלי, צ'אד, לא כזה רחוק מפה, השתלטות של ארגוני טרור על אזורים שעברו תהליכי מדבור, יש פה פאנל שלם על המזרח התיכון, אז אני אשאיר את זה להם, אני מקווה שהם ידברו גם על, סליחה, על הזדמנויות, אבל זה אזור שהוא hot spot, מה שנקרא אקלימי, מספרים שהזכרת, ו-hot spot ביטחוני. רק אני אזכיר שבדוחות מודיעין של האמריקאים, סוכניות מודיעין אמריקאית, הם מסמנים את סעודיה ואת מצרים, מדינות קרובות אלינו, מדינות פגיעות במיוחד, וגם מדינה מעניינת שהיא פגיעה במיוחד למשבר האקלים וההשלכות של נפילתה עם נשק גרעיני, זו פקיסטן, ומה היא תהיה, אז זה משהו להתייחס אליו. רק אני אגיד עוד נקודה, שמעבר לסיפור הגיאופוליטי, שהוא סיפור מאוד מאוד חשוב, שינוי האקלים פוגעים בקשירות מבצעית של החל מהחייל הבודד, ועד המערכות. כל קיץ מתמוטטים פה חיילים מעומס חום, הקיץ היו מספרים יותר גבוהים מהרגיל. וליה, דיברת על הממוצע שהשירות המטאורולוגי אלה, אבל אנחנו צריכים להסתכל על תרחישי הקיצון. לא רוצה לדכא אתכם, כי יום כזה יפה היום בירושלים, אבל יהיו פה ימים של 48 מעלות בעמקי אצבע הגליל, בהר שאמור להיות נחמד, 44 מעלות ומודדים את המעלות בצל. איך חיילים יוכלו להתאמן? איזה פעילות מבצעית אפשר לצאת אליה? דבר על בסיסים, על תשתיות, מתוך 3,500 מתקנים של הפנטגון, הם גילו ש-1,742 כבר היום רגישים לשינויי האקלים, ואני לא אכנס לנושאים רגישים מדי, אבל מערכות לא בהכרח יפעלו, חל ממה שאנחנו מדברים על מטוסים שלא יכולים להמרים עם מטען, והשפעה על מערכות תקשוב, תקשורת, חישה, סנסורים שלא יקלטו תחת פגיעה בשקיפות האווירית, ואני לא נכנסת עוד לברקים ולעליית פני הים ומיני ציקלונים באזור המפרץ הפרסי. וזה נכון, ישראל התעוררה מאוד מאוד מאוחר, מבקר המדינה דיבר על זה ארוכות, על הערכות החסר של מערכת הביטחון, אבל הם התעוררו. ובשנה האחרונה אנחנו רואים התעוררות אמיתית ועבודה רצינית, ואני חושבת שיש לנו סיבה לאופטימיות שידביקו את הפער. תודה, שירה. נעבור לעורך דין ארדל וואקים. אחת הסוגיות הכי חשובות בשיחה האקלימית שלנו היא סוגיית הצדק האקלימי. אנחנו יודעים שהמדינות העשירות יצרו את משבר האקלים, והעניות משלמות את המחיר, הצפון הגלובלי והדרום הגלובלי, וגם בתוך כל מדינה העשירים ביותר הם אלה שהכי מוגנים למשבר האקלים. ויכולים להסתגל לשינויים, והמוחלשים ביותר בחברה ישלמו מחיר הרבה יותר גבוה. רציתי לשאול אותך איך את רואה את הסוגיה הזאת של צדק אקלימי בישראל, ובכלל איך משבר האקלים יפגע קשה יותר באוכלוסייה הערבית. נכון, הסוגיה של האקלים היא כנראה אחת הסוגיות שבהם באמת רואים באופן הכי מוחשי את החלוקה הלא שוויונית בין האחריות לפליטות וליצירה של המשבר, ובין רמת הפגיעות מהמשבר הזה, וכמו שנאמר פה, כולם ייפגעו, אבל יש כמה קבוצות שיפגעו יותר, וגם בתוך הקבוצות האלה, אבל בגדול אנחנו יודעים שהמקום שלנו, המקום של כל אחד כאדם, על רקע של מעמד כלכלי, חברתי, לאומי, אתני,
ועוד כמה פרמטרים, הם אלה שיקבעו בסוף את, את מידת הפגיעות שלו משינוי האקלים וממשברים נוספים. וגם אפשר לראות את זה בצורה הכי חזקה לדעתי בוועידות האקלים הנוצצות, שאגב כמו פה, מנהיגים שאחראים של המדינות שאחראיות להכי הרבה פליטות יושבים ודנים ומחלקים את המספרים ביניהם, בעוד שהנפגעים הראשונים לא, אף פעם לא נמצאים בעולמות האלה ומול הזרקורים החזקים, אגב חזקים מדי פה. ובהקשר של החברה הערבית, אז כן, יש פה כמה, החברה הערבית, המורכבות היא בכמה היבטים. כמובן יש קודם כל את ההשתייכות הלאומית, המורכבות הלאומית, הפוליטית, המעמד של החברה הזאת. החברה הזאת מגיעה למשבר הזה, וכמו שראינו גם במשבר הקורונה ומשברים נוספים, נתוני פתיחה מאוד מאוד גרועים. מבחינה בריאותית, החברה הערבית מובילה ויותר, יש יותר תמותה ממחלות, במיוחד למשל מחלות לב וסוכרת, אפילו במחלות שנוצרות כתוצאה מזיהומים סביבתיים, אנחנו רואים שיש הבדל. למשל בחיפה, שיש בה עודף תחלואה בסרטן, אצל ערבים שגרים בחיפה, יש שיעורים כפולים של תחלואה בסרטן ריאה וסרטן שד בין הערבים בחיפה בהשוואה ליהודים שגרים בחיפה, כאילו בתוך העודף תחלואה עצמו, וזה אחרי הנטרול של הנתונים האישיים והאישון. אנחנו רואים את הנתונים הגרועים גם מבחינה מגדרית, האפליה של על רקע מגדרי, כמובן בעיית האלימות והפשע הקשה, המצב הסוציו-אקונומי הכלכלי, כל הנתונים האלה הם מבחינת נתון פתיחה מאוד ירוד. ומה שלא פחות חשוב מזה, זה שאחד השחקנים הכי משמעותיים בביצוע כל מדיניות הוא השלטון המקומי, הוא גם נמצא במצב מאוד מאוד גרוע, הוא לרוב גם לא שותף בקביעה של המדיניות, וגם אם הוא שותף באופן חלקי, לרוב הוא לא יכול לבצע אותה, ולכן זה אולי נשמע קלישאתי, אבל אי אפשר לנתק בין הנושאים, אי אפשר לנתק בין המשבר החברתי, כלכלי, פוליטי, וחייבים להסתכל ולהכיר בשוני הזה ובמאפיינים האלה, כי אחרת אף מדיניות לא תצליח להתגבר על הבעיות. תודה רבה ג'מילה, ונעבור לאחרונה לחברת הכנסת לשעבר עזריה, את היום יור חיים וסביבה, מאגדים יותר מ-140 ארגונים סביבתיים, ובכנסת גם היית יור ועדת רפורמות. אז הייתי רוצה שמכל הניסיון הזה תתארי לנו קצת איך משבר האקלים יפגע ופוגע בכלכלה שלנו, בדגש על הכיס של כל אזרח ואזרחית. אז תודה וכל הכבוד על הכנס הזה, ממש ישר כוח. אני חושבת שאנחנו צריכים לקחת איזושהי פרספקטיבה, ובואו נדבר על המהפכה הגדולה של 200 השנים האחרונות, אחת המהפכות הכי גדולות שעברנו, זו המהפכה התעשייתית. מה בעצם המהפכה התעשייתית עשתה? היא שינתה את כל תחומי החיים שלנו, אם זה באמצעי ייצור, ואם זה בתחבורה, ואם זה בבריאות, ואם זה בתעסוקה, ואם זה בחקלאות, ואם זה במעבר מהכפר לעיר, וכל השינויים הגדולים שאנחנו חושבים ב-200 השנים האחרונות, הרבה מהם מתבססים על המהפכה התעשייתית. ובעצם המהפכה האקלימית שצריכה להתרחש היא תמונת הראי. כי המהפכה התעשייתית התבססה על שימוש בדלקים פוסיליים. זה היה אירוע גדול. פתאום הומצא הקיטור, פתאום הפחם, פתאום הנפט, פתאום הגז. והכל עכשיו אנחנו צריכים לחשוב על זה הפוך. וכשאנחנו חושבים על המהפכה מבחינת ההוצאות הכלכליות שלנו, תחשבו על זה. ועכשיו בואו נדבר קצת יותר אינטואיטיבית, כי אולי זה נשמע קצת גדול מדי, למרות שאני חושב שכשמדברים על גדול הזה, אז יש איזה רגע שפתאום אנחנו מבינים את ה... כי זה, וזה הכרחי כדי להבין כמה צריך לשנות. אז בואו נסתכל שנייה אינטואיטיבית. הדבר הראשון שעברנו לראש זה הוצאות קירור. כל אחד ממשקי הבית יצטרך להשתמש יותר במזגן, אבל זה לא רק במשקי הבית, זה גם בכל ההוצאות התעשייתיות, כי צריך לקרר דברים הרבה יותר. זה אחד, זה מאוד אינטואיטיבי. נמשיך על הפקקים. אם אי אפשר ללכת ברגל, כולם ייסעו ברכב פרטי. נוסעים ברכב פרטי, זה הרבה יותר, הרבה יותר פקקים. על פי ה-OECD, פקקים זה אחד הגורמים לירידה בזה שאנחנו לא ממצים את הפוטנציאל הכלכלי שלנו. בואו נמשיך הלאה.
כל הנושא של מחירי המזון. אנחנו שמענו פה על מה שהולך לקרות, שהרבה יותר קשה לגדל מזון, אז אנחנו מדברים על זה שלא, אנחנו לא מדברים על זה שלא יהיה מזון, פשוט המחירים הלכו ויעלו, ויהיה מי שיוכל לקנות, ויהיה מי שלא יוכל לקנות, פירות וירקות, בטח פירות ספציפיים שאנחנו כבר יודעים. בואו נדבר על הוצאות הבריאות. כמובן שהוצאות הבריאות יגדלו דרמטית, בגלל, אנחנו רואים את זה בקורונה. תחשבו שאם יהיו עוד כאלה אירועים מכוננים, וגם באופן כללי, כדי שאנחנו נוכל ליהנות מתוחלת החיים שאנחנו נהנים ממנה בעצם בזכות המהפכה התעשייתית, אנחנו נצטרך לעשות את התמונת ראי ואת ההשקעה גם בנושא של הבריאות. ואם נסתכל הלאה, בוודאי בנושא של ביטחון, שזה בכלל קשור למיסים. כמות המיסים שאנחנו נצטרך לשלם כדי להמשיך את החיים הרגילים, מה שאנחנו רגילים אליו, מה שנראה לנו מובן מאליו, כמות המיסים תהיה הרבה יותר גבוהה. ונסתכל על הביטחון, כי דווקא זה, כל מה שאמרת, שירה, כל מה שאמרת, על זה שבעצם כל הכלי נשק שישנו, הכל נצטרך לשנות, כל היכולת לעבוד, כמה פליטים יהיו, כל הדברים האלה ידרשו הוצאות הרבה יותר גדולות. ונסתכל גם על משפחה, שוב נחזור שנייה למשפחה הגרעינית, ברגע שיש הרבה יותר שיטפונות, ברגע שיש הרבה יותר שריפות, ברגע שיש עלייה של פני הים, מה הדבר הראשון שכולנו הולכים לעשות? הולכים לבטח את עצמנו. אז תהיה עלייה בהוצאות הביטוח, וזה, תחשבו, כל הסעיפים, ונתת לכם ממש רק תימה, אפשר להמשיך פה עוד הרבה. כשאני מדברת, פשוט תחשבו, כל אחד מהם יש להם שורה. תחשבו, גלינג, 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 זה עוד הוצאות, עוד הוצאות, עוד הוצאות. פשוט בצורה ככה, במחקרים מדברים על בין 10%, בין 10-20% מהתמ"ג, אני חושבת שזה יהיה הרבה יותר. פשוט תחשבו על המהפכה התעשייתית, אבל הפוך. תודה רחל, וואו. עכשיו נעבור לסבב השני, שהוא הסבב של הפתרונות, בניסיון לא להשאיר אתכם רק מדוקאים, כי באמת זה חלק מהעניין שאנחנו בשנים האלה, יש לנו מזל לשבת פה ב-2022, שגם עדיין אפשר למנוע חלק מהנזקים הגדולים ביותר, ובטח אפשר להתכונן ואפילו לבנות לנו עתיד טוב יותר, שבו אנחנו עוברים לתחבורה ציבורית, משקיעים ברווחה, מתכוננים ועושים את זה הרבה יותר טוב. אז בוא נשמע באותו סדר ממך, דוקטור ברמן. שמענו פה שמערכת הבריאות קיימה בעצם בחודש שעבר את מפגש התנאה הראשון לקראת גיבוש תוכנית בריאותית אקלימית. ספרי לנו מה בעינייך הצעדים הכי דחופים שמערכת הבריאות צריכה לקדם כרגע. אוקיי, אז קודם כל אנחנו צריכים ללמוד ממדינות אחרות. מדינות רבות פרסמו כבר תוכניות פעולה בנושא, כולל אוסטרליה, אנגליה, גרמניה, ואנחנו צריכים ללמוד מהערכות של מערכות בריאות בעולם, איך להיערך, ואנחנו עושים את זה, אנחנו מגבשים תוכנית אסטרטגית באמת למערכת הבריאות כדי להתמודד עם המשבר. אני רוצה לתאר כמה צעדים הכי דחופים. אני חושבת שקודם כל במרפאות ובקהילה, בבתי חולים, צריכים פשוט להיערך לגלי חום, רענון ההנחיות למטופלים, הזכרתי נשים הרות, להגיד לנשים מה לעשות לקראת במהלך גלי חום כדי למנוע פגיעה בריאותית. אני חושבת שצריך יותר שיתוף פעולה עם שירותי הרווחה. שוב, אני מדברת על אוכלוסיות בסיכון, קשישים, אוכלוסיות שחיות בעוני. דיברתם על המזגנים, אבל יש אוכלוסיות שלא יכולים לרוץ למזגנים. אני הזכרתי פגועי נפש, לעזור גם לאוכלוסיות האלה, לעבור את הגלי חום, את המכות חום. הזכרתי את המחלות זואונוטיות. יש כבר שיתוף פעולה עם המשרד להגנת הסביבה, אבל צריך יותר ניטור של וקטורים שמעבירי מחלות, מערך של זיהוי ומיפוי מחלות מתפרצות. ובהקשר של העלייה בטמפרטורה, אני חושבת שגם צריך יותר שיתוף פעולה עם הרשויות המקומיות, עם מנהל התכנון, כדי שהמרחב הציבורי שלנו יהיה עם צל, ויהיה עם גישה למים קרים. זאת אומרת, כדי שאנשים יוכלו לצאת החוצה, לעשות פעילות גופנית במרחב הציבורי, כדי שילדים יוכלו לצאת למרחב הציבורי לעשות פעילות גופנית, יש איזו השפעה עצומה על בריאות הציבור. אני חושבת שבחלק מהרשויות, אם אנחנו מדברים על פערים, בחלק מהרשויות החזקות זה קיים כבר באופן חלקי, יש אזורים עם הצללה ויש גישה למתקני מים, יש רשויות מקומיות שזה לא קיים, ואנחנו חייבים לצמצם את הפער הזה. ואני חושבת שבעצם כל אחד מההמלצות שאמרתי עכשיו, אמרתי שיתוף פעולה, שיתוף פעולה עם מנהל התכנון, עם הגנת הסביבה, עם כל גופי הרווחה. ואני חושבת שבעצם זה מה שצריך לעשות הכי הרבה. פשוט שיתופי פעולה. משרד הבריאות עובד בשיתופי פעולה עם עוד גופים. אני חושבת שזה נאמר כבר היום. אנחנו לא נוכל, מערכת הבריאות לבד לא יוכל להתמודד עם ההשלכות של
המשבר על, על בריאות הציבור, ולכן אנחנו חייבים את השיתופי פעולה. ואני רוצה גם להזכיר שוב את ההגנה על האוכלוסיות הרגישות. אם נחזור אחורה להתחלה, לפרוץ של מגפת הקורונה, התוכנית הראשונה של משרד הבריאות הייתה מגן אבות ואימהות. ואני חושבת שגם פה אנחנו כמובן צריכים להגן על כלל האוכלוסייה, אנחנו צריכים אבל להתמקד באוכלוסיות הרגישות, ולהתחיל עם תוכנית כזאת לדעתי. תודה, ואני מקווה שמשרד הבריאות יתייחס כבר עכשיו למשבר האקלים, כמו שהוא מתייחס למשבר הקורונה, ואולי זה יעזור. אז פרופסור מישל, שמענו כבר השנה, 2021, מנתוני קנט, קרן הביטוח של החקלאים, שמפצים בשיעורים הולכים וגדלים את חקלאי ישראל על נזקי ההתחממות. מה אפשר לעשות עם זה בשביל לעזור לחקלאים, לשפר את ההכנה שלנו לנזקים כבר עכשיו? באוניברסיטה מה לעשות, אז הוא תמיד יגיד מחקר, ולצערי שוב התשובה היא מחקר. אז כן, הפתרונות צריכים להיות מבוססי מחקר, וכפי שנשיא האוניברסיטה אשר כהן, פרופסור אשר כהן ציין, הוקם מרכז לקיימות שהוא כלל אוניברסיטאי, וכמו שתמר ציינה זה שיתופי פעולה. אז צריך פה חד משמעית מחקר בין ורב תחומי, ולכן חלק מהמוטיבציה של הקמת המרכז, ואני אתן כמה דוגמאות קונקרטיות. אז אחד הפתרונות המוצעים זה חקלאות מדייקת, כלומר ניתן דוגמה על מים, לא להשקות בעודף כפי שמקובל, אלא הטיימינג והכלים והטכנולוגיות. אז ברור שיש פה עניין של הנדסה, עניין של מדעי המחשב, עניין של פקולטה לחקלאות, אז זו דוגמה אחת. דוגמה נוספת שהיא מוכרת לציבור הרחב של מקורות מים, ציינת את ההתפלה, נכון יש חסרונות, אבל כולנו שמחים היום שהטכנולוגיה של ההתפלה קיימת, ואנחנו מדברים לא רק על הצד של המדעים הניסויים, כי גם קבלת לשתות מים ממתקני ההתפלה לקח זמן לציבור להבין את זה, ואנחנו מדברים על מדעי החברה ומדעי הרוח, וכולם פה היו שותפים למאמץ הזה, ויש עדיין המון המון מקום למחקר בפיתוח זנים חדשים שעמידים לכל העקות שציינו. אז אם זה עקות טמפרטורה ועקות של משקעים, אז יש זנים היום, החקלאות קצת כמו המהפכה התעשייתית, אז גם בחקלאות הייתה מהפכה והמון זנים תורבטו, והיום אנחנו מבינים שאולי יש צורך לחזור לזני בר ולראות האם הם יותר עמידים בעצם לתנאים שנוצרו היום, ויש המון עבודות ומחקרים מרתקים באוניברסיטה בנושא הזה. גם חלבון אלטרנטיבי, אי אפשר שלא להזכיר אותו, כן, גם הוא חלק מההסתכלות על הפתרונות העתידיים. ולקשור שוב לתחומים אחרים, אז יש צורך בשינוי תרבותי, שינוי של בני אדם, כפי שציינת, בהסתכלות שלנו של מה אנחנו אוכלים, איך אנחנו אוכלים, מה זורקים, מה לא זורקים, כמובן למקסם את המזון שאנחנו קונים, וכל ההסתכלות החברתית הזאת שבאה בעצם ממדעי החברה, וזה מחדד את הנקודה שאמרתי בהתחלה של שילוב של תחומי מחקר פה נדרש על מנת ליצור פתרונות טובים לחקלאים. תודה. תודה רבה. דוקטור אפרון, אלייך, צהל, אז התחיל להיערך, איך הוא צריך לעשות את זה הרבה יותר טוב? אז אני אתחיל שוב בכזה שאוט-אוט לפאנל הבא, יושבים פה גדעון ברומברג וטארק אבו חמד, מכון ערבה, אקופיס, שעושים שיתוף פעולה אזורי כבר עשרות שנים, וזה באמת מאוד חשוב למתן את השפעות שינויי האקלים על הביטחון הלאומי באזור שלנו. אבל מעבר לזה, אני אגיד קודם כל, זה חייב להיות מבוסס נתונים, וחסרים לנו נתונים לא רק על מה הולך להיות בתוך ישראל, אלא מה הולך להיות בכל המרחב שצהל עומד לפעול בו. עכשיו אני אגיד, השירות המטאורולוגי, באמת גוף שעושה עבודת קודש, בלי שום תקציב, לדעתי חסר להם כוח אדם היום. דוח מבקר המדינה הזכיר את זה, מ-2018 הם מבקשים מרכז חישובים אקלימי. כל הסיפור זה 25 מיליון שקל לחמש שנים, זה מה שאני מבינה, גם לכוח אדם וגם למודלים. זה משהו שהוא סופר חשוב כדי להבין למה צריך להתכונן. לאלה מערכות שעולות אחר כך מיליארדים, לאיזה תרחישים צריך להתאים אותם. ואגב, גם מערכות התראה מוקדמת, כדי שאפשר יהיה למנוע את המשברים ולא רק להגיב להם. מעבר לזה, יש ביטוי שטבע הצבא הבריטי, ואני מאוד מתחברת אליו, זה נקרא climate lens, נתרגם למשקפיים אקלימיים, שבעצם כל שינוי שעושים במערכת הביטחונית וכל תוכנית חייבת להטמיע את השפעות האקלים. אז דוגמה, למשל, החליטו שאת כל הכוחות שלהם
וכל הפלטפורמות יתאימו לעולם שיתחמם עד 2085, ב-2 עד 4 מעלות צלזיוס. זאת אומרת, משהו מאוד מאוד קונקרטי. ואולי אני אסיים בדבר האחרון, אנחנו מדברים הרבה על הערכות מערכת הביטחון ועל אדפטציה, אבל מערכות הביטחון הן גם חשובות בסיפור המדיגציה. אז אפרופו נדבר על זה, בישראל אני עוד לא, אנחנו לא יודעים את הנתונים, אבל צבאות של מדינות מתפתחות, הן גורמות, זה גוף שתורם המון לפליטות. רק לסבר את האוזן, הדאטה הוא חסר, זה הערכת חסר, אבל הצבא האמריקאי רק הפליטות בתוך, בפעולות בתוך ארצות הברית, וזה צבא שהוא חולש על כל העולם. אנחנו מדברים ב-20 שנים האחרונות, אני אסתכלת על נתונים, פלט יותר מ-1.2 מיליארד טון של גזי חממה. זה יותר מדנמרק, זה יותר מפורטוגל. עכשיו, אין לנו נתונים מישראל כאמור, אבל F-35 זה F-35. הצריכה היא 5,600 ליטר דלק סילוני לשעה. כשאנחנו מדברים על להזמין את המערכות האלה שאמורות לפעול גם ב-2070, ואנחנו מתחייבים לנט זירו, מערכת הביטחון צריכה להתאים את עצמה גם לזה. תודה שירה, ואלייך ג'מילה, זמננו קצר, אז אני אתן לך להתחיל ישר. כן, אני קצרה. אז קודם כל אני חושבת שצריך להתחיל לעבוד. יש לנו מספיק תוכניות, ומצד שני יש לנו נטייה במדינה הזאת לכתוב תוכניות, להשקיע שנים בכתיבה, בנתונים ובמחקר, ובסוף לחכות אולי הזמן המתאים להתחיל לביצוע, ואיכשהו בינתיים מתחלף משרד או שר או אחראי ומתחילים בנייה של תוכנית נוספת. אז אין לנו זמן לזה. יש לנו תוכניות טובות, יש לנו משרד להגנת הסביבה היום ששם את הנושא בראש סדר העדיפויות. מצד שני, יתר משרדי הממשלה עוד לא במקום, והם כן צריכים להיות במקום הזה, בטח לא משרד האוצר ושר האוצר ש... איכשהו רוצה, בניגוד לכל המדיניות של, של, של המדינה וההתחייבויות שלה, הוא יוצא לנו עם כל מיני רפורמות שמעודדות, למשל, רכישה ועוד ייבוא, ובהקשר שלנו, בחברה הערבית, אני חושבת שמאוד חשוב שאנחנו, כמו כל חברה אחרת, גם נסתכל לעצמנו פנימה, נדע מה הכשלים שלנו, נטפל בהם, כי אחרת אנחנו, כמו שהתחלנו לספור את הקורבנות של האלימות, אנחנו נתחיל עוד מעט לצערי לספור את הקורבנות של שינוי האקלים, וזה לא רחוק, ויש לנו תפקיד שהוא לא פחות מכריע מהתפקיד של הממשלה ומהמדיניות הממשלתית. תודה רבה על זה. אחר. אז תראו, בסוף הפתרון הוא בכסף. וזה ככה זה עובד, ואם שרה תמר זנדברג דיברה על שילוש התקציב למוכנות למשבר האקלים, אז בעצם יש לנו שני אלמנטים בעניין הכלכלי. אחד, זה המוכנות. בסדר? וזה בעצם לעשות את כל מה שדיברתם לייצר את התוכניות. אבל יש, אנחנו, זה יעלה לנו הרבה יותר, כי גם צריך לעשות את המוכנות למשבר שמתחולל, וגם אנחנו צריכים למנוע אותו. זאת אומרת, יש לנו בעצם שני מהלכים שצריך לעשות אותם במקביל, ואני אתן ממש בכמה מילים קצרות. אחד, זה תקציבי מחקר הרבה הרבה יותר גדולים, ואנחנו פה בכנס עם האוניברסיטה העברית, צריך הרבה יותר כסף. ישראל יודעת לפתח מחקרים מאוד טובים, ברגע שהמדינה תגדיר את זה כיעד משמעותי, יש לזה השפעה. הדבר השני, כמובן, זה כל הנושא של אנרגיה מתחדשת, להשקיע הרבה כסף בהרבה אנרגיה מתחדשת במדינת ישראל, כדי שאנחנו לא נצטרך לוותר על החשמל, כדי שיהיה לנו את האפשרויות האחרות. עוד נושא זה בכלל לראות את כל האופן שבו אנחנו מוצאים את הכסף ומשקיעים את הכסף, וכל הבורסה, ההשקעות בניירות ערך, לראות את זה הרבה יותר מהזווית של כסף נקי, שזה פרויקט גדול שעשינו בחיים וסביבה, שבעצם אנחנו מאפשרים לאנשים להשקיע את הכסף שלהם במקומות שבהם אין שימוש בדלקים פוסיליים. אז החדשות הרעות הן שזה יעלה הרבה הרבה כסף. החדשות, אני לא יודעת אם הן טובות, אבל אני חושבת שאנחנו כן צריכים לחשוב על זה, אם אנחנו שוב נחשוב על משהו אינטואיטיבי, לפעמים אנחנו מגיעים לסופר ויש אופציה לקנות יותר עכשיו, כדי שאחר כך, לא יודע מה, במחיר מוזל, או אם אנחנו חושבים על השקעות שאנחנו עושים, או אנחנו חושבים על חסכונות שאנחנו יוצרים, כמה שעכשיו אנחנו נשכיל, ושממשלת ישראל תשכיל, להוציא את התקציבים שצריך, ואני אגלה לכם סוד שלא אומרים אותו, אבל כולם יודעים אותו, למדינת ישראל יש המון המון כסף. הקופה הציבורית בישראל מלאה, היו לנו שנים מאוד מאוד טובות, ככל שמדינת ישראל תדע, ממשלת ישראל ידעו להשכיל, להוציא את הכסף עכשיו, ככה איך שאלה הנערה החמודה מנוער האקלים, והיא שאלה איך ימנעו את זה שעתיד, אנחנו עדיין יכולים לעשות את זה. נכון, זה דורש השקעה, אבל זה השקעה שהיא לגמרי אפשרית. תודה.
אני מודה מאוד לכל חברות הפאנל על השיחה המרתקת הזאת.